ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד, ובשביעי יצא לחופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו עמו. אם אדוניו ייתן לו אישה, וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיה תהיה לאדונייה, והוא יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי, ואת בניי, לא אצא חופשי. בהגישו אדוניו אל האלוהים, בהגישו אל הדלת או אל המזוזה, ברצה אדוניו את אזנו במרצע ועבדו לעולם. וכי ימכור איש את ביתו לעמה, לא תצא כצאת העם. עבדים, אם ראה בעיני אדוניה אשר לא יעדה באפדה לעם, נחריא לו עם שול למכרה בבגדו בה, ואם לבנו יעדנה כמשפט הבנות יעשה לך, אם אחרת ייקח לו, שארח כסותה בעונתה לא יגרע. באם שלוש אלה לא יעשה לך, ביצא חינם אין כסף. מכה איש במת מאוד יומת. ואשר לא צדה בהאלוהים אינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, וכי יזיד איש על רעהו להרגו בערמה, מעם מזבחי תיקחנו למות, ומכה אביו באמו מוד יומת, בגונב איש ומחרו בנמצא בידו מוד יומת, ומקרע ועלל אביו ואימו מות יומת. וכי יריבון אנשים בהיכה איש את רעהו באבן או באגרוף, בלא ימות בנפל למשכב, אם יקום בהתהלך בחוץ על משענתו בניקה המכה. רק שבתו יתן, ברפו ירפה. בכי יכה איש את עבדו או את אמתו בשבט ומת תחת ידו נקום ינקם, אך אם יום או יומיים יעמוד, לא יוקם כי חספו הוא, בכי ינצו אנשים ונגפו אישה הרע ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון, אנוש יענש כאשר ישית עליו בעל האישה, ונתן בפלילים, אסון יהיה, ונתת נפש תחת נפש. עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל. כביה תחת כביה, בצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. וכי יכה איש את עין עבדו, או את עין אמתו, ושיחתה לחופשי ישלחנו תחת עינו. ועם שן עבדו או שן אמתו יפיל, לחופשי ישלחנו תחת שינו, וכי ייגח שור את איש או את אישה במת, סקול יסכל השור, בלא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. ואם שור נגח הוא מתמול שלשום, והוא עד בבעלי, בלא ישמרנו, בהמית איש או אישה, השור יסכל, וגם בעליו יומת. אם כופר יושר עליו, בנתן פדיון נפשו, ככל אשר יושת עליו, או בן ייגח, או בד ייגח, כמשפט הזה יעשה לו. אם עבד ייגח, השור או אמה, כסף שלושים שקלים ייתן לאדוניו, באשור יסכל. בכי יפתח איש בור, או כי יחרה איש בור, בלא יחסנו. בנפל שמה שור או חמור, בעל הבור ישלם כסף, ישיב לבעליו. בהמת יהיה לו. בכי יגוף שור איש את שור רעהו במת. במחרו את השור החי בחצו את כספו, וגם את המת יחצון. או נודע כי שור נגח הוא מתמול שלשום, ולא ישמרנו בעליו, שלם ישלם שור תחת השור, בהמת יהיה לו. כי יגנוב איש סור או וטבחו או מחרו, חמישה בקר ישלם, תחת השור בארבע צאן, תחת השא. אם במחתרת ימצא הגנב, בהוקה, במת, אין לו דמים. אם זרחה השמש הלב דמים לו, שלם ישלם, אם אין לו, ונמכר בגנבתו. אם הימצא תימצא בידו הגנבה, משור עד חמור, עד צה חיים, שניים ישלם. כי יבער איש שדה או חרם, ושילח את בירו, וביער בשדה אחר, מיטב שדה ומיטב כרמו ישלם. כי תצא אש ומצאה קוצים, בנאכל גדיש, או הקמה, או השדה, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. כי ייתן איש את רעהו כסף, או חלים לשמור. בגונב מבית האיש, אם ימצא הגנב, ישלם שניים, אם לא ימצא הגנב ונקרב בעל הבית אל האלוהים, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, על כל דבר פשע, על שור, על חמור, על שא, על שלמה, על כל אבדה אשר יאמר כי הוא זה, עד האלוהים יבוא דבר שניהם. אשר ירשיעון אלוהים ישלם שניים לרעהו. כי ייתן איש אל רעהו חמור או שור עושה בכל בהמה לשמור, ומת או נשבר או נשבע אם רואה, שבועת יהוה תהיה בין שניהם. אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, בלקח בעליו בלא ישלם. ואם גנוב יגנב מאמו, ישלם לבעליו. אם טרוף יטרף, הוא עד. הטרפה לא ישלם. בכי ישאל איש מאם רעהו, בנשבר או מת, בעליו אין אמו, שלם ישלם. אם בעליו אמו, לא ישלם. אם שכיר הוא, בא בשכרו. וכי יפתה איש בתולה אשר לא הורשה בשכב עמה, מהור ימרנה לו לאישה. אם מען ימען אביה לתיתה לו, כסף ישקול כמוהר הבתולות. מכשפה לא תחיה, כל שוכב עם בהמה מות יומת, זובח לאלוהים יחרם בלתי ליהוע לבדו. בגר לא תונה ולא תחלצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. כל אלמנה ביתום לא תענון, אם ענה תענה אותו. כי אם צעק, יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. בחרה אפי, בהרגתי אתכם בחרב, בהיו נשכם אלמנות ובניכם יתומים. עם כסף תלווה את עמי, את העני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. אם חבול תחבול שלמת רעך עד בו השמש תשיבנו לו, לא, כי היא כסותו לבדה, היא שמלתו לאורו. במה ישכב? בהיה כי יצחק אליי, ושמעתי כי חנון אני. אלוהים לא תקלל, ונשיא בעמך לא תאור, מלעתך ודמעך לא... בכור בניך תיתן לי, כן תעשה לשורך, לצונך שיבת ימים יהיה עם אמו, ביום השמיני תיתנו לי, באנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. לא תישא שמה שב, אל תשת ידך עם רשע, להיות. עד חמס לא תהיה אחרי רבים לרעות ולא תענה על ריב לנטות אחרי רבים להטות בדל לא תהדר בריבו כי תפגע שור יבך או חמור תוהה השב תשיבנו לו כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו בחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. לא תטה משפט אביונך בריבו, נדבר שקר תרחק. בנקי וצדיק אל תהרוג, כי לא אצדיק רשע. בשוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים, ויסלף דברי צדיקים, וגר לא תלחץ. בעתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. בשש بشش... שנים תזרע את ארסך, ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה ונטשתה, ואכלו אביוני עמך, ויתרם תאכל חיה השדה. כן תעשה לכרמך לזיתך, ששת ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות, למען ינוח שורך בחמורך, וינפ... חופש בין עמתך בהגר. ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, בשם אלוהים אחרים לא תזכירו, לו יישמע על פיך. שלוש רגלים תחוג לי בשנה, את חג המצות תשמור. שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוותיך למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים ולא יראו פניי ריקם. בחג הקציר ביקורי מעשיך אשר תזרע בשדה, בחג האסיף בצאת השנה, בהוספך את מעשיך מן השדה, שלוש פעמים בשנה. יראה כל זכורך אל פני האדון יהוע לא תזבח על חמץ דם זבכי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר. ראשית ביכורי אדמתך תביא בית יהוע אלוהיך, לא תבשל גדי בחלב עמו. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך. בלה. הביאך אל המקום אשר הקינותי, ישמר מפניו, ושמע בקולו, אל תמר בו, כי לא ישא לפישעכם, כי שמי בקרבו. כי אם שמוע תשמע בקולו, בעשית כל אשר אדבר, באייבתי את אויביך, וצרתי את צורריך, כי ילך מלאכי לפניך, בהביאך אל האמורי.

תהרסם, בשבר תשבר מצבותיהם, בעבדתם את יחוע אלוהיכם, וברך את לחמך ואת מימיך, בהסירותי מחלה. מקרבך. לא תהיה משקלה בעקרה בארסך את מספר ימיך המלא, את אימתי אשלח לפניך, בהמותי את כל העם אשר תבוא בהם, ונתתי את כל אויביך אליך. ושלחתי את הצירה לפניך, וגרשה את החיבי, ואת הכנעני, ואת החיטי מלפניך. לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, פן תהיה הארץ שממה, ברבה עליך חיית השדה. מעט מעט אגרשנו מפניך. עד אשר תפרה ונחלת את הארץ, ושתי את גבולך מים סוף בעד ים פלשתים וממדבר על הנר. כי אתן בידכם את יושבי הארץ, בגרש תמו מפניך, לא תכרות להם בלאלוהיהם ברית, לא ישבו בארסך, פן יחתיאו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. באל משה אמר, עלה אל יהוה. אתה באהרון נדב ואביהו ושבעים מזגני ישראל בהשתחוויתם מרחוק, וניגש משה לבדו אל יהוה, בהם לא ייגשו, בהעם לא יעלו עמו. ויבוא משה, ויספר לעם את כל דברי יהוע ואת כל המשפטים, ויען כל העם, כל אחד, ויאמרו כל הדברים אשר דיבר יהוע נעשה. ויכתוב משה את כל דברי יהוע וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, ושתים עשרה מצבה לשני

ויקח משה חצי הדם ביישם בעגנות, בחצי הדם זרק על המזבח. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר יהווה נעשה ונשמע. ויקח משה את הדם ויזרוק על העם ויאמר הנה דם הברית אשר כרת יהווה עמכם על כל הדברים ה אלה ויעל משה באהרון נדב באביהו בשבעים מזגני ישראל ויראו את אלוהי ישראל בתחר רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתוך ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו ויחזו את האלוהים ויאכלו ויאמר יהווה אל משה, עלה אליי ההר, והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן. והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. ויקום משה ויהושע משרתו. ויעל משה אל הר האלוהים באל הזקנים אמר שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם. והנה אהרון בחור עמכם מבעל דברים ייגש עליהם. ויעל משה אל هر با یخاص ه انن ات וישכון כבוד יהוע אל הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך ההענן, ומעאה כבוד יהוע כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. ויבוא משה בתוך הענן ויעל אל ההר. ויהי משה בהר ארבעים יום בארבעים לילה.